עוד בצורת לגרד מזכורת בצירת מפרץ קטנה על המעבורת שם בלב ים עובד עכבר שטבע ועכשיו הוא סתם רוח של עוד פירט או פנדה מתגלגלת במבוקי אוכלת לא צריכה גבר ולא מתנצלת תגדל תגור אל תאמר לו שאסור כי ברור לו מה יקרה אם ידליק את הגפרור אז זהירות אל תעשו שטות כי שתיים ועוד שתיים זה חשבון די פשוט המגרש מחכה ושם